שיח על חרמות וירידת ביטחון העצמי של ילדים עולה לכותרות. ברור שהמסוגלות האישית הפכה לאתגר חינוכי מרכזי. בתוך המציאות הזאת פועלת טלילה המזרחי, מנהלת אינטלקט סקול, מרכז למידה שמעצים ילדים ומעניק להם כלים רגשיים ולימודיים בשיטה ייחודית. בוקר טוב, גברת מזרחי. בוקר אור, עודד, איזה מה זה אינטלקט סקול? בית ספר שעושה קצת שכל וקצת סדר. נותן אינטלקט. קצת אינטלקט, עובדים עם השכל. בוא נשמע. אז ככה בכמה מילים. אינטלקט סקול הוא מרכז לימודי ייחודי ראשון מסוגו שהוקם ב-2013, אחרי שבעצם ראינו וזיהינו את הצרכים והקשיים של תלמידים בתוך מערכת החינוך, הבנו שכל ילד בעצם זקוק למורה פרטי ולסיוע, נכון. אבל אנחנו צריכים רגע לייצר איזשהו פתרון אחר. ואחרי חשיבה ואחרי עבודה עם ילדים, הבנו שאנחנו צריכים ליצור קונספט, ויצרנו קונספט למידה שלם שעובד גם על הפן הרגשי וגם על הפן הלימודי. מביא בעצם פתרון הוליסטי, אינדיבידואלי, דיפרנציאלי, לכל ילד לפי הצרכים שלו. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו משלבים כלים בתוך שיעור ונותנים לילדים מענה תחת קורת גג אחת. הילדים שמגיעים אלינו, כיתות א' עד י"ב, כולל הגיל הרך, כל הקשת, מחינוך מיוחד, דרך בעיות קשב וריכוז, דרך פשוט ילדים שמחפשים מורה פרטי, וצריכים סיוע בהכנה למבחנים, צמצום פערים, שיפור הישגים, ועד הכנה לבגרות, כולל מוכנות לכיתה א', כולל ילדים שיש להם בעיות של כישורי תקשורת וכו'. כל אלה מגיעים אלינו למרכז ומקבלים מענה. וזה לא כאילו בשיעור פרטי רגיל, נכון? זה שיעור מיוחד, זה שיעור שהוא יותר משיעור פרטי. אינטלקט סקול מציע בעצם תוכנית עבודה שמשלבת בתוכה גם הוראה מתקנת והסברה והפשטה של החומר הנלמד השוטף, תוך כדי זה שאנחנו מזהים את סגנון הלמידה של הילד, איך הוא לומד, איך הוא מקשיב, מה מדבר אליו, איך המוח שלו בעצם קולט, מפענח, ובעצם פולט את המידע והוא מסוגל לשלוף אותו אחר כך ביתר קלות, ולהביא את עצמו לידי ביטוי. מצד שני, אנחנו עובדים על העצמה, על ביטחון עצמי, על יכולת של מסוגלות בגדול, בכל התהליך הזה, תהליך הלמידה הארוך הזה, שילדים מגיעים אלינו פעמיים בשבוע לאורך תקופה, הם בעצם לומדים איך ללמוד. הם עוברים תהליך של למידה, של התפתחות אישית, לומדים איך ללמוד, והכי חשוב, הם מבינים שהם יכולים. הם מבינים שהם מסוגלים. זאת הסיבה שהם מצליחים, ויש לנו 100% הצלחה. מה מספר על הייחוד של שיטת CFL? אוקיי, שיטת CFL... קודם כל, מה זה CFL? CFL זה Coaching for Learning, אימון ללמידה. אנחנו קוראים לעצמנו, לאנשי המקצוע שמלווים ובצוות בכלל, כל מי שנמצא באינטלקט סקול, אנחנו קוראים לעצמנו מאמני למידה, כי התפקיד שלנו הוא לאמן את הילד ליכולות שלו, וזה בסוף מוביל אותה הצלחה בלימודים, ודרך חיזוק, מוטיבציה. נכון. עכשיו, השיטה היא שיטה מאוד ייחודית. למה? זאת שיטה שאני פיתחתי אחרי שהבנתי שהוראה מתקנת מותאמת, צריך כל ילד, מאובחן, לא מאובחן, לא משנה איך, המציאות במדינת ישראל, קורונה, מלחמה, מצב ביטחוני, מערערים את הביטחון העצמי, אנחנו צריכים לתת הוראה מתקנת מופשטת לכל ילד, וזה מה שאנחנו עושים, זה הדבר הראשון, לפשט. דבר שני, נוירוביקה של המוח, אימון של שריר המוח. שריר המוח היום קצת מנוון אצל ילדים לצערי הרב, מסכים, המון מידע זורם מכל. לא זה ילדים, אצל הרבה אנשים. נכון, זאת הסיבה שנוירוביקה היום הוא חלק מהנושא של מדעי המוח, שאנחנו ככה נחשפים אליו בשנים האחרונות, והוא תופס ממש תאוצה, אם זה בקינסולוגיה חינוכית, ועכשיו בנוירופדגוגיה בתחום החינוך, אז אנחנו משלבים כלים בתוך השיטה עצמה, ממש בתוך השיעור, אם יהיה לנו זמן, אפילו אחר כך אני אוכל להדגים, והדבר האחרון והכי חשוב זה אימון לחשיבה חיובית. מה מעכב אותי? להוציא את המחשבה שמעכבת, ולהכניס מיד דיסקט מקדם. יש לכם צוות מיוחד בזה? יש לנו צוות מיוחד, הם כולם עוברים הכשרה, הצוות כולם באים עם אוריינטציה חינוכית, מחינוך פורמלי, בלתי פורמלי, וגם מעולמות הטיפול והאימון, ניתוח התנהגותי. יפה. עכשיו בוא נתחיל מהצד הראשון. רואה שהילד יש לו איזה קושי, הוא מזהה אצלו איזושהי בעיה, חוסר התקדמות, מה הוא צריך לעשות, איך הוא ממשיך מכאן והלאה? איך הוא מגיע אלינו? זה השורה התחתונה. זאת השורה התחתונה? קודם כל, אני מציעה לכל הורה שמזהה שיש פער אצל הילד שלו, איזשהו קושי, לא לחכות. לא לחכות עד שהמורה יגיד, ולא לחכות לאבחון. אז מה לעשות? לא לעשות, לעשות. לחפש מרכז למידה כמו שלנו. מה, איך בא? אני מחפש עכשיו. עושים גוגל, אינטלקט סקול. אינטלקט סקול. אינטלקט סקול, עושים גוגל, ישר מגיעים אלינו, או שמרימים טלפון ל-08. לאט, אני רושם לאט, 08. 917. 917. 6000. 6000, זה קל לזכור. או וואטסאפ. 052. לאט, 052. 2. 569. 569. 631. 631. מיד מקבלים מענה, מקבלים עצה, מקבלים שיחת ייעוץ ללא עלות, או אפילו פגישה
פגישת היכרות ללא עלות, הם מגיעים, גם אם לא נרשמים, מקבלים את ההכוונה, רואים את הצפי ובעצם מקדמים את הילד קדימה. פגז? נהדר. אינטלקט סקול. תלמד, תוביל. תלמד, תוביל. תוביל. תשמעי, זה לא היה, הדבר כזה חדש, זה לא היה אף פעם. יכול להיות שאם היה דבר כזה, ילדים מפעם, ככה, מהעבר, היו נראים אחרת. כן ירבו. תאיר מזרחי, כל הכבוד. תודה רבה. תודה שבת. תודה, חן חן. כמעט כל אחד...